אני שואלת, במקום לשאול מה השכל בכל דבר, האם אפשר לשאול מה הלב בכל דבר? אפשר. אוקיי. כן. ועכשיו, אם נשאל, עכשיו, מה הלב במה ש... לא אמרת, שמו אמר. מה הלב? מה הלב ששי, מה הלב למה שהוא אמר? נכון, לא השכל. מה הלב למה שהוא אמר? אוקיי. תגדירי לב. אז רגע, אז בוא תלכם. בוא נמצא את זה. היא אומרת, במקום לשאול מה השכל שיש בכל דבר, בוא נשאל מה התפוח שיש בכל דבר. מה הלב? מה הלב שיש בכל דבר? קודם כל אמרת תפוח, זה לא מה שאמרת. את יודעת למה אמרתי תפוח? הייתי צריך להגיד תפוז, לדעתי. אוקיי. אתם לא יודעים למה אמרתי תפוז? אוקיי, זאת אומרת, הלב... אתם לא יודעים למה אמרתי תפוז? זה לא איזה משהו, בצורה אחת מהצורה. לא, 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 לא. כי באחד הדיונים העמוקים, באחת מהקבוצות, אמרו לו, למה יש תפוז בסיסי? איפה תפוז הבסיסי? מה זה תפוז? תפוז, בסוף אתה הופך להיות מוח בסיסי. אמרו לו, יש תפוז בסיסי? אין דבר כזה. לא משנה, זה היה בהקשר, לא סתם אמרתי את המילה תפוח התפוז. אוקיי. מה את רוצה? מה הלב שיש בכל דבר? כן. אוקיי, יש פה דבר? כן, יש לב. מה זה אומר מה הלב שיש בכל דבר? מה זה אומר? תסבירי את השאלה. אני שואלת אותך. אני לא השתמשתי. מה השולחן שיש בכל דבר? את יכולה להסביר לי מה השאלה? מה הלב בשולחן? מה זה הכוונה? אוקיי, אז אני אגיד לך. אתה תתחיל משפט ואני חושב שהיא מתכוונת. וגם זה לא מעניין, כי צריך לראות מה היא חושבת שהיא מתכוונת. אוקיי. את יכולה לתת לי דוגמה להלב של הוא ככה וככה? נגיד, את אומרת, מה הלב שיש במה שהוא אמר? האם את מסוגלת לתת לי דוגמה ל... אתה יודע, בזה ובזה וזה, הלב הוא... אני נגיד אומר, השכל הוא ש... נכון. נגיד, הלב הוא ש? מה הדוגמה? אז נגיד עליך. אז... לא, לא, תיזהרי. זה מסוכן. בבקשה, תני דוגמה אחרת. אוקיי. כשאני מדברת עם מישהו, אז אני יכולה להיות איתו באותו ראש מבחינת הבנה, מבחינה שכלית, מבחינת הבנות, ובו זמנית אני גם יכולה להתחבר מבחינה רגשית ולהבין, זאת אומרת לא להבין, אלא להרגיש את ההשראה שהוא משרה עליי, מבחינת תחושה, מבחינת... כי אם אני רק... מה זה קשור למה הלב? מה זאת אומרת מה הלב? מה אני מרגישה ביחס לזה? מה אני מרגישה ביחס לאדם הזה? מעבר למילים שלו. הוא שואל שאלה. נגיד, אני שואל מה השכל שיש בדבר, אני בעצם מתכוון לשאול איזה תהליך מייצג, אני אומר, בוא ניקח את מה שהוא אמר, בוא נעביר את זה לתהליך, ובוא נבין, התהליך הזה מה משקף, התהליך הזה מה משקף, עד שנגיע ליש ואין אחד. זה... הבנו, פחות יותר מובן מה נאמר. מה הלב שיש במה שהוא אמר? מה זאת אומרת מה הלב? מה הכוונה מה הלב? מה זאת אומרת מה הלב? איך אני מתחברת אליו? מאיפה? אוקיי, כאילו איך... רגע, אבל אז השאלה סובייקטיבית, לא אובייקטיבית. כשאני שואל מה השכל שיש במה שהוא אמר, כולם יכולים להתבונן ולראות מה השכל, יש, אין, הגיוני והגיוני. מה הלב שיש? תשאל את עצמך, אתה צריך לשאול את עצמך, מה זה מה הלב? הוא לא יכול לשאול את עצמו, הוא כאילו... את צריכה לשאול את עצמך, איך אני מרגישה ביחס למה שהוא אמר? זה גורם לי להרגיש טוב, גורם לי להרגיש רע, אני מתחברת, מה אני מרגישה ביחס לזה? אבל זאת תשובה סובייקטיבית. לא, אני לא יכול להביא תשובה אחת לשאלה שלו. אוקיי, אני שואלת אותך כי אני מרגישה כל מיני דברים, כאילו אני מבקשת ממך בעצם תפרק לי, כמו שאתה מפרק בשכל, אז לפרק את הרגל, זאת אומרת לפרק, אתה מבין, אתה מפרק. אני מבין מה את אומרת, את צריכה להבין מה אמרת. איך לפרק את הכי? אני חווה איזושהי חוויה שהוא מדבר. עכשיו, היא לא מבוררת אצלי מבחינה רגשית. מבחינה שכלית אני יכולה להגיד, אוקיי, ככה וככה, ולשפוט אותו, והרבה שיפוטים, או שהרבה תרביות הדבר. אבל מבחינת... איזה משפט השמטת? אני חושבת. לא, אני אגיד לך מה השמטת. אמרת, מבחינה שכלית אני יכולה לנתח ניתוח. אבל מבחינה... אבל מה שהיא צריכה להגיד, אני יכולה להבין אותו שכלית, אני אבל לא מבינה באופן שכלי את החוויה הרגשית שלי ביחס למה שהוא אמר, זה מה שאמרת. זה גם מתוך שכלי. אני לא מבינה... את אמרת כזה דבר, הוא שאל שאלה. אפשר לנתח, יש, אין, סיפורים. אבל את אומרת, אבל הרגשתי משהו כלפי זה. עכשיו, מה שחסר לך זה להבין באופן שכלי את מה שאת מרגישה באופן רגשי. מה זה תפרק לי? איך אני אפרק לך? איך אפרקים? זה לב, מה יש לפרק? אוקיי.
אוקיי. או שאתה מרגיש טוב, או שאתה מרגיש רע. לא, תפרק לי פירושו, תגרום לי להבין בשכל את מה שאני מרגישה ברגש. אז עוד פעם בשכל. זה עוד פעם, יפה. אז מה זה שאלה? את מתכוונת לומר, אם אנחנו זה, מה את מתכוונת לומר? שזה נכון דרך אגב, מה שאמרת, אם נפרש את מה שאמרת לזה, אז זה נכון. במקום לשאול מה השכל שיש בדבר, תשאל מה הלב שיש בדבר. מה זאת אומרת מה הלב שיש בדבר? הכוונה תבדוק מה אתה מרגיש ביחס לדבר, ותנתח בשכל למה אתה מרגיש את זה ביחס לדבר. זה אמת. אז למה להגיד לב? אתה מדבר על זה כשלב. היא מגדירה לב כתחוש, מבחינתה מילה לב מייצגת רגש. במקום מה השכל של מה שהוא אמר, מה הלב של מה שהוא אמר. מה הכוונה? מה זו שאלה שכלית, שאלה אינטלקטואלית. מה הלב? פירושו, בוא ננסה להבין מה אני מרגישה ביחס למה שהוא אמר, ולמה זה ככה, ואיך זה ככה, ולמה פעם זה משתנה, ולמה... זה לא פעם תהליך שכלי. ואם היית משתמשת בתחושות? אותו דבר, לא משנה. לא, שנייה, שנייה, לא, דקה. אבל זה כאילו הרבה יותר קרוב, מה שהיא אומרת לב, לב. אבל זה בשפה שלה. זאת השפה שלה. מבחינתה לב כקונטרסט של משהו אחר. בסוף ניתוח הוא תהליך שכלי. רגש, זה יש בהם, מה אני מרגישה? מה אני מרגישה? אין פה מה להתקדם, מה... אתה אוהב את זה? כן, לא. אין פה מה... אין אפשרות, אין מה לפתח עם זה. את מה הלב, הכוונה בוא לנתח למה, מי, כמה, מדוע, כל מיני כאלה. מישהו רוצה להוסיף על זה משהו? שאלה לגבי העניין, זה קצת פשוט. האם ההבנה היא קודמת לרגש? היא מחויבת יותר... אותו אחד מסוכן. איך שמתי שזה אותו אחד, אבל עדיין... סגור, אותו אחד. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. אוקיי? מה הסיפור? מה הכוונה? אתה מבין את מה שאתה מרגיש, אתה מרגיש את מה שאתה מבין, זה היינו אח, אותו דבר. עכשיו בוא נתקדם. אני רוצה להגיד משהו אחר. אחת הטיעונים זה למה שכל, שכל, שכל. מה עם הרגש? בסדר, יש הרבה טיעונים. הסיפור הוא ששכל זה מדיד. אפשר למדוד, יכול להיות שאתה טועה, אבל יש לפחות איזה חוקי משחק ברורים, ידועים. אפשר לבדוק, נכון, לא נכון, צודק, לא צודק. עכשיו, הנוכלים, בדרך כלל הם עוברים לרגש. למה? כי ברגש אתה לא יכול למדוד אותו. איך זה מה שאני מרגיש? אתה אומר לו, עכשיו, דרך כלל הנוכלים מכל הצדדים. מה זאת אומרת? כל השרלטנים אומר לך, אני מרגיש ש... אני חושב ש... כל מיני כאלה, אבל אתה יכול להוכיח את זה? לא, ככה אני מרגיש. אני מרגיש. עכשיו, בדרך כלל שמישהו מאשים מישהו אחר במשהו, אם האשמה לא נכונה, אומר לו, זה מה שאני מרגיש. אומר לו, אבל אתה טועה. לא, אבל זה מה שאני מרגיש. אומר לו, אז לך, תיקח כדורי, מה אתה רוצה ממני? זאת חסימה, כאילו. המרגיש זה הפתח של השרלטנות. זאת אומרת, יש את ה... ברבי נחמן אומר, יש את המדמה ויש את השכל. אתה צריך מהמדמה לעלות לשכל. המדמה זה הדמיונות. אתה יכול לדמיין, לדמיין מה אתה מדמיין מה שאתה רוצה. אבל מה האמת? לא, אני מדמיין ש... אבל מה האמת? זה באמת ככה? מה תכלס? לא מה דמיין את הדמיונות. עכשיו, ברגע שבן אדם נוחל, והוא קולט שולחים לחשוף אותו, אז הוא אומר לך, עזוב, אלה חוקרים בשכל, אני רוצה ברגש. מה הוא בעצם מחפה? הוא עוד פעם מסתיר, מה הוא עושה? הוא כאילו אומר, אל תגלו שאני נוחל, אני לא מתעסק בענייני שכל, אני מתעסק בענייני רגש. למה? הוא כאילו אומר, בואו תעצמו את העיניים, לא תשימו לב, ותראו, וכאילו, אל תחשפו את השקר שלי. כי לב זה לא, אי אפשר למדוד שם. מה זה מעלה? איך למדוד? איך נדע? איך מי? זה לא מדהים. כשאומרים שהשראה, שמישהו נותן לך השראה, אוקיי? נו. איך אפשר למדוד את זה? נאמר לי לב, אני רוצה לברר... את שואלת למה, מאוד פשוט. איך מבררים? את עכשיו עברת נושא, כאילו חזרת לקודם. כן. בסדר, אבל לא פה סיימנו את ה... כי הבנתי את מה שאתה אומר. כן, כן, אבל אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. התהליך של התבוננות הוא שכלי. כי אתה רוצה בצורה מדידה. יש, אין. יש, אין. חצי יש, חצי אין. יש, אין. רגש. הנוכלים תמיד שהמורים הרוחניים עכשיו, נסתכל לכיוון הזה, אוקיי? המורים הרוחניים תמיד שאומרים לו משהו, הוא אומר, טוב, רחמנות זה לא בהיגיון. במקום להגיד, חשפת אותי שאני משוגע, אומר, לא, רחמנות זה לא בהיגיון. אתה אומר לו, מה לא בהיגיון? הנה, אז גם אכזריות. לא משנה, כאילו תמיד בורחים, אתה יודע, לא, אל תקלוט אותי. אבל אתה נותן חשיבות לשכל, מה, לרגש אין משמעות? לא, יש פרק, בוא נקרא לך פרק. הנה, ראית, יש לי ספר, מה אני קראתי פעם. זה לא, בוא נראה מה כתוב בספר. אוקיי.
אני שהם טוענים שהשכל מוגבל. אני שמח מה הם טוענים. יש דברים שאתה תופס אותם רק ברגש. נכון, ואת זה הם אומרים, שכל מוגבל או עם רגש מוגבל? לא טענו. עזוב. בוא נראה. בוא נראה מה כתוב פה בספר. יש פה... איפה זה כתוב? ברגש. לא, לא, זה כתוב בהתחלה של הספר. הנה. אז ככה, ספר זה תלויים חלק א', קוראים לזה חלק ראשון, עמוד 20. אז כתוב ככה, ההסבר הוא כי החוויה של האדם תלויה בהבנה של האדם, ותכלית הספר, מה מטרת הקריאה בספר, היא לשנות לאדם את... החוויה האישית הרגשית שלו. זאת אומרת, המטרה בסוף זה לשנות לך את החוויה הרגשית הסובייקטיבית שלך. אנחנו לא מנסים למצוא את האמת המוחלטת, לא מנסים שום דבר. שאתה ברגש, לא בשכל, שאתה ברגש האישי שלך, לא שתרגיש טוב כי כתוב שפה אמורים להרגיש טוב. פה גן עדן, איך אתה לא נהנה? לא, לא. ברגש האישי שלך, לשנות לאדם את החוויה האישית הרגשית שלו. כי הדבר, ויש פה הדגשה למילה רגשית. עכשיו כתוב ככה, כי הדבר האחרון, כאן עם בולד, כי הדבר האחרון שחשוב בחיים, זה מה האדם מבין ואיך האדם חושב. הדבר האחרון שחשוב בחיים. והסיבה שהדבר הפחות חשוב בחיים זה מה שהאדם מבין, היא משום שהדבר היחיד, היחיד שחשוב בחיים, הוא מה האדם מרגיש ברמה הרגשית. כי אם האדם לא מרגיש את השלמות בליבו, הרי שאין שום משמעות לפלפול פילוסופי כזה או אחר, שיוכיח לאדם שהכל מושלם או כל דבר אחר. כי כל זמן שליבו של האדם מרגיש את הריקנות שנובעת מכך שהאדם הוא אינו ישות שלמה. ולכן, אתה צודק ולכן אני טועה. הלאה, בוא נתקדם. ולכן, המטרה המוצהרת של הספר היא להביא את האדם אל תחושה וחוויה מלאה של שלמות מלאה, שנקראת שלמות שאין שלמות אחריה, וכו' וכו'. וכיצד ניתן להביא את האדם אל חוויית השלמות הזו? תשובה על ידי הבנה שכלית, כי למרות שההבנה השכלית היא חסרת כל משמעות כנל, וגם זה לא מדויק, אבל למרות שהיא חסרת כל משמעות כנל, כי העיקר היא החוויה הרגשית, הרי שהדרך היחידה להשיג את החוויה הרגשית של השלמות היא על ידי הבנת המציאות בשלמות. ויש פה הסבר, זה הכל. זה כל הסיפור. זאת אומרת, לא נגד שכל, לא נגד רגש שלא כלום. בסוף השאלה מה אתה מרגיש, אתה מרגיש טוב, לא מרגיש טוב. רגע, אז הרגש הוא תלוי בהבנה השכלית. אתם רוצים לדעת את האמת? מה זה משנה מה האמת? עכשיו בוא נסביר. בסופו של דבר, המדד שלך של אמת ושקר הוא רגשי. כשאני אומר למישהו מה האמת, ולשאול אותו מה אתה מרגיש? מה זה מה האמת? איך אני יכול לדעת מה האמת? למה יש דרך לדעת מה האמת? שואל מישהו מה האמת? הכוונה מה אתה מרגיש? מה ברגש שלך אתה יותר מזדהה עם זה או עם זה? בסדר, בסוף כל הסיפור של מה האמת זה מבוסס על רגש. מה אתה מרגיש? שזה יותר אמיתי? זה הכל רגש. איך אני יכול לדעת בשכל יותר אמיתי? אפשר להוכיח? מי אמר זה נכון? גם אם אני אגיד לך כן, כן, יש הוכחה, הכוונה אני מרגיש שזה אמיתי. בסוף מי שמחליט זה מה אתה מרגיש, זה לא משנה פלפולים, בסוף אתה מרגיש ככה, מרגיש ככה. זהו. ובסוף, בסוף, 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 האחדות, השלמות, מה שזה לא יהיה, זה סוג של רגש. אתה כאילו, לא רק שהשלמות זה סוג של רגש, הדרך להגיע אליו זה באמצעות התבוננות רגשית. שאתה מרגיש שאתה לא באמת יודע שיש הבדל בין יש לאין, זה סוג של רגש. זאת אומרת, אם אני אבדוק ויגיד, אני מרגיש שיש הבדל בין יש לאין, איבד, זהו. זאת אומרת, בסוף, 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 הכל מבוסס על זה שאתה כל כך תבין מה אתה מרגיש עד כדי כך שכשתרגיש כעס או תרגיש פחד או משהו אתה בעצם תרגיש שאתה כאילו תרגיש את הבסיס של הרגש או בבסיס של הרגש שאתה לא באמת יודע להבדיל בין שניהם. בסוף זה רגשי. והשכל מפתח לך את הרזולוציה של ההתבוננות בתוך הרגש. ולמה צריך את זה רגע, אתה אומר לך, מה אתה חושב? זה כאילו, מה אתה מרגיש? אותו דבר. אבל לפעמים, ילד, אתה רואה תהליכים, ואתה ממשיך להרגיש מה שחווית, מה שרגשת עד כה, למרות שאתה רואה את התהליך עם נקודת מבט אחרת. לא מסכים איתך.
כאילו אתה רואה את עצמך כפנות? תשובה, תשובה, תשובה. אם זה רק נקודת מבט אחרת, אתה, תראה, השאלה שלך, זה פשוט. אם אתה משנה את כל תפיסת המבט שלך, אז גם כל החוויה הרגשית משתנה. מה שקורה בפועל, זה שיש איזו חוויה, חלק מהתפיסה השתנתה, וחלק מהתפיסה נשארה. נניח מישהו סתם מקלל אותי, אז אם אני אקח שנה אחורה, לא הבנתי למה אני כועס, ועכשיו אני כועס באותה מידה ואני מבין למה אני כועס. אז אני אומר שההבנה של התהליך הזה לא שינתה את הרגש. הייתה אמורה לשנות את הרגש? כן. כי אמרת שההבנה יוצרת את הרגש. אמרתי, איזה רגש? אולי רגש אחר, תלוי באיזה הקשר. אתה מבין את מה שאתה מרגיש, זהו. אתה מרגיש שהוא הכיס אותך, אתה כועס, אתה מרגיש שזה לא משנה, זה לא משנה. זה בסוף מסתנכן. כן, רגע, היא שאלה לגבי השראה. אין משהו אובייקטיבי בדיוק, אתה אומר כאילו לדעת... אין משמעות עבורך לאובייקטיבי, כי בכל מקרה זה יהיה סובייקטיבי. לא משנה, אין אפשרות אובייקטיבי, אתה סובייקטיבי. יש מדעים מדויקים, יש מדעים... יש מדעים שאתה מרגיש שהם מדויקים, יש מדעים שאתה לא מרגיש שהם מדויקים. יש שאני מרגיש? יפה, אז בגלל מה? אז בגלל מה באמת? אז מי החליט שאלה מדויקים? אולי אלה לא מדויקים ואלה מדויקים? אתה אומר, לא, אבל זה לא האמת. ומי החליט לך שזה האמת? שאלה לגבי. זה מה שאתה מרגיש. מה? אם ככה, למה אנחנו מבינים? למה אנחנו מבינים? אני מבין. בשביל הגיוון, בשביל הגיוון, לזה קוראים מבינים, לזה קוראים מרגישים, לזה קוראים זוכרים, לזה קוראים יודעים, לזה קוראים רוצים, זה אותו דבר בסוף. אז אתה אומר שקורא... אני רוצה לאכול פרושו, אני יודע שחסר לי אוכל, זה ידיעה. אני זוכר שלפני שבוע ירד גשם, זה אני יודע עכשיו שירד גשם בעוצמה רגשית מסוימת. אז קוראים לזה זוכר. זוכר זה ידיעה בעוצמה. אתה יודע שיש שולחן, או שאתה יודע בעוצמה של פה, או שאתה יודע בעוצמה של אתמול, או שאתה יודע תקין לפי מה אני מרגיש. אני מרגיש שזה אתמול, איך אתה יודע מה קרה היום אתמול? לפי מה שאתה מרגיש. אתה אומר, רגע, אני מרגיש שזה קורה היום, או אני מרגיש שזה קרה אתמול, או אני מרגיש שזה קרה מחר. איך אתה יודע שאתה פה ולא שם? אני מרגיש שאני פה, אני לא מרגיש שאני שם. אבל עדיין אני חושב שיש שימוש לזה, אנחנו לא סתם משתמשים בזה. ומרגיש ורבים לזה, כי יש עוצמות... פסול, עבוד, על הנקסט. רגע, צודק, רגע, שנייה. הבנתי. למה? קבל פסילה, כנס. מה אכפת לך? תשלם גם אתה. תשאל, מה אני מרגיש? לא, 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 לא. עבוד לא. הוא אמר, זה לא סתם חייב. עבוד. רגע, למה זה לא סתם? כן, יש לזה סיבה. אני אמרתי שאין לזה סיבה. בסדר, אני חושב מה הסיבה. אתה אמרת, זה לא סתם. התכוונתי לזה שיש לזה סיבה. כנס, הלאה. בוא נדבר על השראה, בהקשר הזה הרגשי. אוקיי, אתה אמרת, נגיד שאת השראה, איך מנתחים השראה? מאוד פשוט. כדי לנתח חוויה רגשית, צריך ליצור קונטרסט. כל דבר בחיים שאתה רוצה לנתח אותו, אתה מנתח אותו ביחס למשהו. לדוגמה, את אומרת, אני חווה השראה מסרט X. את רוצה לנתח את החוויה, למה אני חווה השראה מהסרט? חווה, קודם כל להגדיר מה זה השראה, מה זה אומר עבורי השראה. דבר שני, לשים עוד שני סרטים לידו. למה מהסרט הזה אני חווה עוד יותר השראה, ומהסרט הזה פחות? להתחיל למצוא את ההבדלים. כי פה יש יותר בומים, כי פה יש פחות בומים, כי בומים אסוציאטיבית מתחברים לי בראש לחוויה של. להתחיל לנתח. זה הסיפור. מה זה השראה? השראה זה כמה כיף לי עם הדבר. כי בהנחה שהשראה זה חיובי. כן. מה זה השראה? השראה פירושו... זה הרגע שלילי, אתה אומר. נכון. השראה ברור... נגיד, יש לי מצב שאני מול בן אדם והשראה שלי ממנו היא שלילית מבחינתי. קודם כל רצוי מאוד כדי להגיע לתשובות, להתחיל את המילים, להעביר אותם למילים יותר בסיסיות. מה זה השראה? מה זה השראה? בסך משרים אותו, מה זה השראה? יכולת להיות פתוחה, זאת אומרת להכיר את עצמי... זה לא תחושה, זה ביטוי. כן, הביטוי. אני מרגישה חופשית, זה כבר ביטוי, זה לא השראה. לא, זה הביטוי... בפשיטות בשפה העברית כשאומרים השראה, בשפה העברית כשאומרים השראה, פירושו רצון להידמות. אוקיי. בשפה שאנחנו שומעים, קיבלתי ממנו השראה, פירושו נתן לי חשק להיות כמו. או אני רוצה, לפחות במשהו. למה? יש משהו שאין לי, כשאני כאילו חווה שאין לי. כשאני רוצה אותו. זאת התשובה. כל חשק, הוא חיסר. אני נגיד, קיבלתי השראה מאלוהים. סתם, בהתחלה קיבלתי השראה מרבי נחמן. היה משהו, אמרתי, זה אני רוצה כזה. אחר כך הבנתי, אני צריך השראה מאלוהים. זהו.
חקרתי מה קורה עם אלוהים, איך הוא חושב, מה התחום העניין שלו, נושאים כאלה, ו... אז בעצם השראה, אתה אומר, שאם אני אגדיר השראה, אני צריכה להגדיר השראה בעצם, וכל אחד יש לו הגדרה משלו מן הסתם, באופן יחסי. עבורך, עבורך, כן, עבורך, בדיוק. להתחיל לנתח, למה הבקבוק הזה, לדוגמה, הבקבוק הזה יכול לתת לך השראה יותר מכל המשוגעים. נכון, ואז אני... למה? את הבקבוק הזה שותק, לא זז, יושב, רגוע. מצד שני, הוא עומד להתפוצץ, אבל אין לו מספיק כוח לפוצץ את עצמו. מי שאמר שהוא רגוע. למה שרגוע זה נראה לך הגיוני ושהוא עומד להתפוצץ זה לא הגיוני? למה? יפה, אז כשאמרתי שהוא רגוע, צריך לשאול מי אמר, לא כשאמרתי שהוא רוצה לברוח. מי אמר שהייתי צריכה? אני אמרתי. יפה.